יאללה. אז שבוע טוב, מה? אנחנו בעמוד 518. זה אומר שיש לנו בסך הכל עוד איזה, לא הרבה. אל תרגישו כל כך רע. עוד איזה 170 עמודים, כן? ונגמר מורה נבוכים. מה נעשה כשיגמר? אז חלק ג' פרק כ"ח, עמוד 518, אצל שוורץ. קדימה. טוב, מן הדברים שחייב אתה לשים לבך עליהם, ושתדע שהתורה ציינה את תכליתן של הדעות הנכונות, אשר בהן מושגת השלמות האחרונה, וקראה להאמין בהן בצורה כוללת. והן מציאות האל התעלה, ייחודו, ידיעתו, יכולתו, רצונו וקדמותו. אלה כולן תכליות אחרונות, אשר אינן מתבררות בפירוט ובאופן מוגדר, אחר הכרת דעות רבות. כן גם קוראת התורה אל... רק רגע, איזה תעצרי? תמונות נע בהן הכרחים לשתינות המצבים המדיניים. אני אומר, ראינו עד עכשיו פה אמירה כבר מעניינת. זה פרק קצר ומאוד מאוד מאוד משמעותי, כל שורה בו, אז אנחנו נשתדל לעבור אותו בשלום. אבל בעצם הוא אומר שהשלמות, זה רמז לשלמות האחרונה, עוד לא הגענו לעיסוק בשלמות, אבל נגיע לזה. ורמב"ם כבר אומר שהשלמות האחרונה, יש אותה בתורה. אבל מה היא? במה מדובר? מדובר בדעות הנכונות. מציאות האל, ייחודו, ידיעתו, יכולתו, רצונו וקדמותו, דברים שרמב"ם עסק בהם עד עכשיו, באופן מלא, במורה. זה תכליות אחרונות, כלומר, זאת המטרה המרכזית. ועכשיו הוא אומר, חוץ מזה, התורה קוראת אל אמונות מסוימות, בואי תמשיך את הדבר הזה. אוקיי, קוראת אל אמונות מסוימות, שהאמונה בהן הכרחית לשם תקינות המצבים המדיניים. כגון שאנו מאמינים שהוא התעלה יחרי אפו על מי שהמרה את פיו, ולכן חייבים לפחד, לראה ולהיזהר מן העבירה. שאר הדעות הנכונות... יש פה כבר, אנחנו נעצור לדון בזה בסוף הפרק, אבל ברור שרמב"ם זרק פה כבר פצצה, שמתחברת לנו גם לנושא אחר, אהבה ויראה, אבל אני פה אומר כבר, עוד נגיע לזה כל הפרק על זה, אז רגע סבלנות, אבל אני רוצה דווקא לחבר אתכם, בכלל לעמוד על כך, על זה שיש הפרדה, ממתי יש הפרדה בדברים כאלה בתוך המקרא. אז הרעיון פה הוא רעיון מהפכני של עצמו, אז את הפרדה בין אמונות שונות בתוך המקרא, זה כל זה. רגע, אני רוצה רק להסביר את זה שיש לנו פרק אחד קצר, ולאחר הפרק מאוד ארוך. אז שימו לב שיש לנו... כן. למעשה, בפרק הזה עושה הבחנה בין שני סוגים של אמונות. בין אמונה שהיא הכרחית לשלמות המצבים המדיניים, כולם מאמין שאלוהים מעניש אותנו כדוגמה, ויש אמונה שהידיעה שלה מזיקה להמון, אבל היא אמיתית. כלומר, לא בהכרח את הדבר האמיתי צריך לדעת. יש אמונות שהן הכרחיות, הכרחיות למשל תקינות פוליטית, ופסיכולוגית גם, וגם פסיכולוגית. ויש אמונות שהן אמיתיות, שהתכלית של התורה בסופו של דבר זה ליצור איזו סינתזה מעודנת, דרך האמצע בין זה לבין זה. ולחשוף לאט לאט בהדרגה. אני הייתי מציע את הפרשנות שלנו, אני מציע את הפרשנות שלנו לחכות איתה, אנחנו רואים פה בלי ספק הבחנה שיש לה השלכה אדירה בין אמונה הכרחית לאמונה אמיתית, נקרא לשנייה, בסדר? וזה ממש מעניין מה פתאום עושים את זה, אבל בואו נמשיך לקרוא, ונחזור לדבר. כי הוא אומר שעושים את זה לצורך ניהול חברת הקינה. זה מתחבר בדיוק למה שקראנו בפרק הקודם, שיש תקינות הנפש ותקינות הגוף. זאת מטרת התורה. כן. טוב, שאר הדעות הנכונות על כל המציאות הזאת, שהן החוכמות העיוניות כולן על מיניהן הרבים, אשר על פיהן נכונות דעות אלה, אשר הן התכלית האחרונה, הרי אף שהתורה לא קרא אליהן במפורש, כפי שקרא אל ההם, היא קרא אליהן בצורה כוללנית. והוא שאמר, לאהבה את אדוני, בדברים י' א', והרי אתה יודע איזו הדגשה מופיעה באשר לאהבה, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. כבר בארנו במשנה תורה, שהאהבה הזאת לא תיקון, אלא בהשגת המציאות כולה, כפי שהיא, בהתבוננות בחוכמה שבה. הזכרנו כמו כן את הצבעת החכמים ז"ל על עניין זה. יופי, בואו נעצור רגע לדיון על אהבה ועל יראה. דבר שמחזיר אותנו לפרק כ"ד,
וכשם הרמב״ם כבר הסביר לנו, ולא נשכח עכשיו, מהי היראה. הוא טען שם אגב שהיראה היא התכלית של התורה. אבל כשהוא בדק, אבל כששאלנו מהי היראה, מה הוא אמר? שיראה זה לא מה שאנחנו חושבים, אני פה מוסיף. זה לא פחד. יראה זה הכרה שכלית, שהאדם עומד ומבין את מצבו מול היקום. עד כמה הוא קטן מול ה... בעצם היראה זה הצד השני של האהבה. זה אותו דבר למעשה. שתיהן מגיעות מאותה הכרה של, של העולם, הכרת האל, הכרת הקיום. אני יכול להיות לך, למה בסוף עוד מעט הוא יגיד שהנביאים שהיו מתנבאים היו אוהבים אותו, והם היו מתיירים ברמה שהם היו מאבדים את ההשתנות. ברמה שהם מתעלפים. אז יש לזה פחד מאוד גדול. אבל רמב"ם... אתה אמרת שזה לא פחד. אבל בכף דלת, אומר רמב"ם מפורשות, מהי היראה? היראה היא הרגע שבו אדם ירא מכך שהוא מכיר. זאת גם הכרה שכלית. למה אני אומר את זה? ברור שזה מגיע מהשכל, ויש בזה מעורב איזה פחד מאוד גדול. למה אני אומר את זה? משום שבפרק הזה, כשהוא אומר, לא לפחד מה... כל הציוויים של לפחד מהאל, כל זה, זה לא היראה. עכשיו, אתה מדבר על הנגישה שעלולה להתעורר. כן, כן, אני... לא, לא, זכות הרשות, אתה שמינה זה עכשיו. רק רגע, אני רק אומר שנבחין בטובת הפרק הזה, רמב״ם לא אמר פה היראה, הוא לא אמר פה היראה, הוא אמר את אותם המצוות שמטרתן לגרום לפחד, לפחד, לירוא ולהיזהר מן העבירה. זה לא היראה, את היראה הוא כבר חילץ החוצה, למקום אחר, שימו לב, וככה אני מפרש. זאת אומרת שעכשיו שהוא מתמקד באהבה, זה לדעתי גם חד משמעית שהוא מעדיף את האהבה, וכמובן אומר שאם תקראו אותו, רגע קראנו, איזה הדגשה מופיעה באשר לאהבה. מהי האהבה? כבר ביארנו במשנה תורה, שהאהבה הזאת היא השגת המציאות כולה, כפי שהיא, והתבוננות בחוכמה. כשאתה מתבונן בחוכמה, כלומר במציאות, כלומר עוד נראה דרך המדעים והלוגיקה, מתמטיקה וכל זה, זה אצל רמב״ם המשמעות של ידיעה, אתה אוהב את האל, זה הדרך לאהוב את האל. והיראה היא אותו דבר שאתה מבין עד כמה, שאתה משיג את אותו דבר ואתה מבין עד כמה אתה קטן מול. זו היראה. היראה היא לא מה שכאן הוא מדבר עליה, זה מה שחשוב. בואו נמשיך. אוקיי. רגע, אבל הזזתם לי את המסך. נמשיכים לקרוא בפרק. אוקיי. היוצא מכל מה שהקדמנו עתה בנושא זה הוא שכל מצווה, בין אם היא צו או איסור, שנועדה להרחיק עושק הדדי, או לעורר למידה טובה, המביאה לחיי יחד טובים, או לתת דעה נכונה שחייבים להאמין בה, אם מצד העניין עצמו, אם מכיוון שהיא הכרחית להרחקת עושק או להקניית מידה טובה, טעמה של אותה מצווה ברור ותועלתה גלויה. במצוות אלה אין שאלה בדבר תכלית, כי מעולם לא נבוך איש אף יום אחד מדוע נצטווינו להאמין שהאל אחד, או מדוע נאסר עלינו להרוג ולגנוב, או מדוע נאסרו עלינו הנקמה ונקמת אדם, או מדוע נצטווינו לאהוב זה את זה. אלא, רגע, מה רגע, שגרם מבוכה... רגע, אז כאן רמב"ם בעצם מחבר אותנו למטרת הפרק, והיא טעמי המצוות. הוא בעצם רוצה להגיד לרוב המצוות, לכל המצוות, בעיקרון, יש טעמים שנחלקים לשלושת העניינים האלה. אבל תכף הוא יגיד את זה. רגע, לכוון לדעות הנכונות ולהרחיק מדעות הלא נכונות, זה אותו עניין. לטפח מידות טובות, נכון? וליצור מצב שאנשים מתנהגים כשורה, מפחדים מלהזיק, מעושק זה לזה. זה שלושת העניינים של המצוות. אבל, עכשיו הוא אומר, יש מצוות שהן לא בדיוק כאלה, בואו נמשיך. טוב, אז קודם כל על המצוות של הלא להרוג ולאהוב ונקמה, אין שאלות, אנחנו לא נבוכים, אלא מה שגרם מבוכה לאנשים, והדעות נחלקו בו, עד שהיו שאמרו שאין תועלת בהן כלל, אלא צו גרידה, ואחרים אמרו שיש בהן תועלת והיא נסתרת ממנו, הן המצוות אשר מן הפשט שלהן אינן נראות מועילות לאחד משלושת העניינים האלה שציינו. כלומר, שאינן מלמדות דעה מן הדעות, אינן מקנות מידות טובות, ואינן מסלקות עושק הדדי. לכאורה, אין למצוות אלה השפעה על תקינות הנפש בהקניית אמונה, ולא על תקינות הגוף במתן חוקים המועילים בהנהגת המדינה או בהנהגת הבית. הכוונה למצוות כגון איסור שעטנז, כלאיים ובשר בחלב, והציווי על כיסוי אדם, עגלה ערופה ופטר חמור וכיוצא בהן. אתה עתיד לשמוע את הבהרתי לכולן,
ומתן טעמיהן הנכונים והמוכחים בהוכחה מופתית. למעט פרטים ומצוות בודדות, כמו שציינתי לך, אני אבהיר שאין מנוס מכך, שלכל אלה וכיוצא בהן תהיה נגיעה באחד משלושת העניינים האלה, או אמונת תקינה, או תקינות מצבי המדינה אשר תשלם, תשלם בשניים, בהרחקת עושק הדדי ובהקניית מידות טובות. הבן את מה שאמרנו בדבר האמונות, שיש הכוונה, רגע, קפצת לשורה, שיש שהכוונה היא אך ורק שהמצווה תביא לידי אמונה נכונה, כמו האמונה בייחוד, בקדמות האל, ובכך שהוא אינו גוף. ויש שאותה אמונה הכרחית להרחקת העושק ההדדי, או להקניית מידות טובות, כגון האמונה שהאל יכעס מאוד על מי שאחרה אפי והרגתי אתכם בחרב, והיו נשיכם על מנות תומים בשמות כף בית, וכגון האמונה שהוא התעלה נהנה מיד לשוואת העשוק או המרומה, והיה כי יצעק אליי ושמעתי, כי חנון אני. הערה, תודה רבה, נגמר לנו כאן פרק כף ח', אבל ההערה האחרונה הזאת של רמב״ם היא הערה מאוד מעניינת, ואני תהיתי איך לפרש אותה. מה שהוא אמר פה בסוף, תהיתי עם עצמי, ואני כבר אומר לכם, אני יודע שזה לא כל כך ברור, אלא אם כן מישהו רוצה להציע פרשנות. קודם כל, בואו נסגר, נסגור את המסרים. כל המצוות הן מצוות שיש להם שלוש תכליות, אחת משלושת התכליות, כן, הכלליות, האלה, אמונה נכונה, או הרחקה ממנה, מניעת עושק ומידות טובות. זאת אומרת, תקינות הגוף ותקינות הנפש. זה הרעיון של התורה. יש מצוות שאנשים... תקינות חברתית. כן, תקינות הגוף ותקינות חברתית, זה רמה. ויש אנשים שלא רואים את זה, כי ראו כל מיני מצוות, כמו בשר וחלב, ועכשיו אמרו, מה הקשר? זה לא תקינות גוף ולא תקינות נפש, זה לא דעה נכונה. אז מה זה? אז רמב"ם אומר, חכו חכו, אני אגיע לזה, ואני אראה לכם את הטעמים. בעצם אני אראה לכם איך זה כן קשור. אנחנו כבר, מי שקרא יודע, שהוא אכן הולך לעשות את זה מאוד מאוד יפה. אבל, בעריכות, כל מצווה, אנחנו הולכים לדבר פה רק 14 פרקים, רק על מצוות, בצורה מסודרת, על קטגוריות של מצוות. ובתוכן, כל פעם על מצווה אחת שהיא בעייתית או קשה. אבל, ההערה האחרונה פה אמרה, יש פה פשוט פסקה לא ברורה, אולי בעברית, שמצווה יכולה להביא לאמונה, זאת אומרת שהמצווה יכולה להיות לא ברורה, אבל היא מביאה לאמונה נכונה, ולעומת זאת, אמונה יכולה להיות כזאת, שמטרתה היא רק תכלית השנייה. כלומר, אותה אמונה יכולה להיות לעונה לשוואת העשוק. זאת אומרת, יכולים להיות דברים שאנחנו רואים את אותו דבר, הוא פעם אחת ככה ופעם אחת ככה. הפסקה האחרונה היא מאוד, הוא אומר, אבן מה שאמרנו בדבר האמונות, שיש הכוונה היא אך ורק שהמצווה תביא לידי אמונה נכונה. כמו האמונה בייחוד וזה, נכון? אבל לפעמים... יש אמונה. הוא בעצם, הוא מבין, אם אתם שואלים אותי, נראה לי שהוא קצת נבהל ממה שהוא אמר בהתחלה. והוא אומר לנו בצורה יותר מדויקת, ככה בוא נחזור שוב, שיש אמונות, אמונות יכולות להיות שהאל יכעס על מי שעושק, וכולי, זה אמונות, הוא לא חוזר על הכרחיות, שימו לב על המילה הזאת, הוא אומר הכרחית להרחקת העושק ההדדי. אני חושב דווקא שהוא סוגר פה משהו פתח בהתחלה. בדיוק. הוא סוגר פה מכה. לגמרי. לכן, הוא בעצם אומר אותו דבר. הוא מחזק את עצמו. נכון. הוא אומר, תדע לך שיש אמונות אותך, אחת היא הכרחית ואחת היא אמיתית. אבל אפשר לפרש את הפסקה הזאת בשלוש דרכים. אחת מהן כזאת, הרמונית, אבל יש פה עוד... יש פה עוד בעיות. לא משנה, אני טעיתי על הפסקה הזאת כמה פעמים, עד שגעתי למסקנה שאיזה... כי הוא הדגש הוא על המצווה. יש, הוא אומר, תסתכל טוב. נכון. גם שוורץ מדגיש, יש את העניין שהמצווה מביאה לאמונה הכרחית, לאמונה תקינה. נכונה. לאמונה נכונה. נכון? כלומר, אמיתית, נכון זה אמיתית. כן. ויש שאותה אמונה, אז מה, הוא משווה פה אמונה ואת מצווה. ויש שאותה אמונה הכרחית להרחקת העושק. בסדר? מה שאני מבין פה מאלברטל זה שמה שאמרתי. הוא לא תרצה לך רשת לכאן. יכולה להיות בקיצור מצווה שמביאה לאמונה, שהיא עצמה מביאה לזה. אוקיי. כך או אחרת? אין בעיה. אני עדיין הרמוני. ההבחנה בעינה עומדת. יכול להיות שהוא בעצם רוצה להגיד שלפעמים מצווה ואמונה זה אותו דבר. זאת דרך אחת לראות את זה. לא חשוב.
אני חזרתי על הפסקה הזאת כמה פעמים, עד שבסוף חזרתי חזרה לפרשנות הרמונית. זאת אומרת, זה סגיר של הפתיח, אוקיי? כולם איתנו? כן. יופי, אני רוצה רגע לסכם את כף ח' כדי לרוץ מהר לכף ח', כי כאמור פרק מאוד ארוך, ולומר, ועוד נחזור לאהבה ויראה, אני רק רוצה פה לחגוג את פרשנותי ולומר, כפי שטענתי תמיד, שבעיניי, בכל מקרה, גם היראה היא סוג של הכרה שכלית, אבל בכל מקרה, היראה מהסוג שאנחנו מכירים במקרא, שהפחד מהאל, העונש וכל זה, כמובן הוא סותר לחלוטין את כל השלילת התארים של חלק א' במורה, ולא רק סותר, אלא רמב"ם פה גם מבהיר שהיראה זה בעצם סתירה קצת, כי הוא אמר שהיראה, היינו לצל כמה פרקים, וראינו שהוא אמר שהתורה היא עוסקת ביראה, רובה ככולה. אבל עכשיו הוא אמר משהו אחר, שבעצם היא עוסקת ביראה, אבל התכלית, באופן כוללני, היא חותרת לאהבה. ולכן היא מדגישה את המילה ואהבת, תודה אלעזר, כל לבבך, כל מותך, כל נפשך. כלומר, מתחת למעטה היראה, שהוא קיים לפי הפרק ההוא, במקרא, הרי שהאהבה יותר חשובה. והיא התכלית הראשונה. אבל יותר מכך, אני חושב, שאם לוקחים את הפרק ההוא, כ"ד בחשבון, הרי שלכתחיל היראה איננה פחד מהסוג שהוא מתאר פה. ככה זה נראה. כלומר, כי הוא אמר שם שהיראה היא בסך הכל, היא בסך הכל הכרה של האדם. נקודה מאוד משמעותית, משום שקודם כל ביקרו את רמב"ם המון על העניין הזה, מדובר במהפכה גדולה מאוד בתוך המצוות. לא יודע אם אנחנו מבינים את עומק ההשלכה של זה, הולכת להיות איזו השלכה עצומה. עצם זה שאפשר להכיר רציונלית את המצוות, זה כבר שם אותם נטורליסטים, כבר שם אותם פתוחות להכרה שכלית, להתבוננות, לחוכמה, לפירוש, לתיקון, לשינוי. כי הרי תכליתן חשובה, תכליתן היא שכלית. חשוב להבין את זה. אם תכלית של משהו היא שכלית, הרי שהמשהו עצמו יכול להתכוונן על פי השכל. זה מאוד ברור, מאוד חשוב. כן, אפשר להבין אותו בהתאם. אפשר להבין את המהות שלו. וזה לא עוד הרבה זמן, עוד שני פרקים רמב"ם הולך לעשות מהפכה דרמטית בפולחן. אבל מי שמדבר על הוכחות מופתיות, כל הלוח הדרך, הוא כן מאמין בכוח של הרציונליזם, להבין דברים כמו שהם, לא יסכים עם זה... מי זה מדבר? סליחה, מי זה מדבר? רואי. אז אולי אפשר לקרב אותו למיקרופון או משהו, כי לא שומעים אותו. כן, לא, בסדר, המיקרופון, לא קשור, אני סורד. כן, מה אתה אומר? אבל זה מאומאם. כן, לא נורא. אתה אומר שזה רציונלי, ולכן? לא, כיוון שהוא מאמין בהוכחות מופתיות, לא יכול להיות שהוכחה מופתית תהיה אפשר לשנות אותה. היא תשתנה עם הזמן. לא, לא כל דבר הוא הוכחה מופתית. לא כל דבר פה שהוא שכלי הוא הוכחה מופתית, זה לא אותו דבר. האמונה בחידוש, כל כולה איננה הוכחה מופתית. אז מה? אתה לא נוהג לפיה? כל התורה נופלת אם היא לא קיימת. זאת אומרת, לא צריך הוכחה מופתית בשביל שחוקי התורה יעמדו, אלא להפך. כל חוקי התורה עומדים ללא הוכחה מופתית. זה אמירה של רמב״ם עצמו, בפרק קפה בחלק ב'. כלומר, לכתחילה אין שום צורך בהוכחות מופתיות כדי לזה, אלא בהעדפה שכלית. יש פה העדפה. וזה, אגב, זה דיון מאוד ארוך, מעמיק אני צריך להיכנס אליו, כי הרי אנשים טוענים, עם כל החידוש, זה המקרא. אנחנו נראה את זה בסוף הפרק הקרוב, אני רוצה להגיד לכם, פרק קפה שאנחנו עומדים לקרוא, שווה לקרוא את כל כולו, הוא פרק די, איך נגיד, מלא מילים, שרובן מיותרות, אפשר לרוץ עליהם מהר. אתם תבינו את העיקרון מאוד מהר. אבל שווה לחכות לשורה האחרונה שבסופו. השורה האחרונה שבסופו תפתח אותנו ממש לתוך ה...